שלום, אני בית. פעלים שלוש ה. עלה ויעל. יעלה. בנה ויבן. יבנה, יבנה. קטל, יש ה. ויקטול, אין ה. אין ה. יקטול, יש ה. יש ה. שתה, וישת. ישתה. בכה. ויבק. יבכה. ראה. ויר. יראה. היכה. ויח. יכה. השתחווה. וישתחו. ישתחווה. פעלים שתיים וו או שתיים יוד. קם ויקום. יקום. ישוב. ינוס. ימות. יסים. פעלים אחת יוד. והלך. הלך וילך. ילך. ישב. ירד. ידע. תלד. מה יעשה אברהם? יבנה מזבח. יבנה מזבח. מה יעשה האיש? ישתה יין. אשתה יין. האיש שוכב על הגג יומם. מה יעשה? יקום. יקום מעל משכבו. אקום. מה תעשה הנערה?
Tishte maim. Tishte maim. Eshte maim. Ma ya'ase ha'ish? Ya'ale. Ya'ale vaderech. Erale. Va'ata. מה יעשה? ישוב. ישוב. אשוב. האנשים יושבים בשדה. מה יעשו? יקומו. יקומו. ואחריכן מה יעשו? ילכו, ילכו. יקומו, ואחריכן ילכו. מה שמך? ראובן שמי. מה עשה האיש הזה? הוא שאל. שאל. ומה עשה האיש הזה? ענה. ענה. שכב, וישכב, ישכב. גדל, ויגדל, יגדל. שאל, וישאל, ישאל. עשה ויעש. יעשה. עלה ויעל. יעלה. ענה ויען. יענה. יענה. אברהם, מה אתה עושה? אעלה הגגה. ואחריכן... אשוב אלייך. שבתי. מה ראית מעל הגג?
בתים והרים ועצים ראיתי. נעלה גם אנחנו, אני ונעמי. לא, לא, לא. לא תעלה נעמי כי תיפול. ואשאל את אברהם לאמור. מה תעשה? ויען לאמור, אעלה הגגה. ויעל, וישוב, ואשאל לאמור, מה ראית מעל הגג? ויען ויאמר, בתים ועצים והרים ראיתי. ואומר בליבי, אראה גם אני את הדברים האלה. ואומר, נעלה גם אנחנו, אני ונעמי. ויען אברהם ויאמר, לא, לא תעלה נעמי. כי תיפול. ויקח את נעמי מאיתי. ולא עלינו על הגג, ולא ראיתי את הדברים אשר ראה אברהם. שלום.